אנחנו כאן בחניון ליד החדר כושר. אנחנו מרתיחים פה מים בגשם כי המצבר שלנו כנראה הלך ויש עליו קורוזיה, אז קיבלנו הנחיות להרתיח מים. להתניע. נתמקם פה הלילה ובבוקר נלך למצוא לנו מצבר. וזהו. טרנספורט קנדה, אם אתם רואים את זה, בבקשה, תשלחו לי רישיון, אני ממש אשמח. זהו. בתופינו, ואולי נספיק לתפוס היום קצת גלים. פשוט נעמדים על הגב. Jungle where dreams are made of. There's